Please follow the road for 600 meters. שלום, ברוכים הבאים לפלמה דה מיורקה. כלכליסט הרחיק עד לכאן כדי לבדוק את רכב הכביש שטח הגדול הראשון של סקודה, הקודיאק. לקודיאק יש פוטנציאל אדיר מכיוון שסקודה בין היתר חושבת עליו ככלי מצוין לחדירה לשוק האמריקאי, ובקרוב הוא גם יגיע לישראל לזירת רכבי כביש שטח לוהטת במיוחד. הצטרפו אלינו לנסיעת מבחן על מנת לבדוק האם להקודיאק שיגיע גם בקרוב לישראל יש מקום בשוק הצפוף שלנו. סקודה קודיאק היא רכב הכביש שטח הגדול הראשון של סקודה, והיא חשובה מאוד, כל כך חשובה שסקודה טרחה אפילו כבר לרשום זכויות יוצרים על שמה של הקודיאק בארצות הברית, שוק גדול וחשוב שסקודה אולי תנסה לשווק בו מכוניות. אחרי הכל, קודיאק הוא רכב הכביש שטח הגדול הראשון של סקודה, אפשר להבין מדוע הוא כל כך חשוב להם. סקודה קודיאק מיועד לפי סקודה לפעילויות שקשורות בטבע. הוא יודע לגרור סירות, לגרור קרוונים וגם לגרור משפחה עם 4 או 5 ילדים. יש לו תא מטען ענקי לקודיאק וגם תא נוסעים מרווח מאוד. בחלק מהגרסאות יש גם שורת מושבים שלישית. ובנוסף, יש לו שפע מסחרר של מערכות בטיחות. הקודיאק גדול מדי לתמרונים בעיר? אין בעיה. מצלמות בצדדיו מצלמות אותו בסרטון וידאו ביחס לסביבה שלו. ויש בו גם הרבה פתרונות חכמים. החל במחזיק מטריות מיוחד בדלת, וחלה במתקן מיוחד שמונע מראש של ילד מנמנם לצנוח בזמן הנסיעה. המנוע של הקודיאק, לפחות בגרסה הזו, צנוע למדי. 1.4 ליטרים עם טורבו. הקודיאק שלנו מצויד במנוע בנפח 1.4 ליטרים ותיבת הילוכים אוטומטית. הנעה כפולה אין כאן, ולמען האמת, המנוע הזה שאולי מספיק לסקודה סופרב לא בדיוק מספיק עבור הקודיאק הגדול והכבד. קצב ההתקדמות בקודיאק עם מנוע 1.4 ליטרים עלול בהחלט להיות לא מספק עבור נהגים מסוימים שיעדיפו את גרסת השני ליטרים או הדיזל החזקות יותר שיש להן בחלקן גם הנעה 4x4. התנהגות הכביש לעומת זאת גרמנית לחלוטין. למרות שקודיאק הוא רכב גדול, הוא מצליח להשרות על הנהג והנוסעים ביטחון תמידי, וזה טוב. בסופו של דבר, קודיאק ימצא מקום טוב להשתחל אליו בהיצע הדגמים של קונצרן פולקסווגן. אודי היא היוקרתית, סיאט היא הספורטיבית, וסקודה היא תהיה הפונקציונלית. המותג ורחביו עשו בשנים האחרונות דרך ארוכה אל מחוזות יוקרתיים יותר ואיכותיים יותר, והקודיאק בהחלט עומד במשימה בכבוד. עם זאת, מומלץ לבחור בגרסה חזקה יותר מגרסת ה-1400, ומעבר לכך, צריך להמתין ולראות מה יהיה מחירו הסופי, והאם חבילות האבזור הנדיבות שהופכות בעצם את הקודיאק לרכב כה-פונקציונלי ימצאו את דרכן גם לשוק הרכב הישראלי. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.